שלום, אני גליה, אני פסיכולוגית היחידה להבחנה כפולה בבית איזי שפירא, וזו ליטל, העובדת הסוציאלית. נדבר היום קצת על האתגרים והקשיים היומיומיים בעבודה שלנו ביחידה. אני רוצה להציג בפניכם את בני. הוא בן 35 והופנה ליחידה על ידי העובדת הסוציאלית של ההוסטל בו הוא מתגורר. בני מאובחן עם מוגבלות שכלית התפתחותית בטווח הקל, והושפז בעברו בגין התקפים פסיכוטיים. צוות ההוסטל פנה אלינו בשל מצבי רוח קיצוניים ותנודתיים של בני, כגון צחוק או כעס לא מוסברים. התפרצויות זעם במהלכן צעקות ושבירת חפצים, דיבור לא ממוקד, קשיי שינה ועוד. כעובדת הסוציאלית של היחידה, פגשתי את צוות ההוסטל לאינטק מורחב. בנוסף, אספתי מידע מדוחות רפואיים וחינוכיים מהעבר ומההווה. כמו כן, ערכתי אינטק שני עם אחיו של בני, המהווים אפוטרופסים עבורו, כיוון שהוריו נפטרו. נספר לכם היום על היחידה להבחנה כפולה בבית איזי שפירא בשיתוף בית חולים שניידר. הבחנה כפולה היא מושג מעולם הפסיכיאטריה, המתאר אדם שיש לו שתי הבחנות בו זמנית. ביחידה שלנו מדובר על הבחנה של מוגבלות שכלית התפתחותית, המשולבת עם הפרעה נפשית, קשיים רגשיים או התנהגותיים. השלב הראשון שתיארתי בפניכם הוא איסוף מידע ואינטק. האנשים הפונים אלינו מורכבים, רובם לא יכולים להביע את עצמם באופן ורבלי. לכן, אנחנו לא יכולים להסתמך על המטופל עצמו בלבד, אלא זקוקים לתהליך אבחוני מקיף כדי להבין בצורה הברורה ביותר את הקושי של האדם ואת הסביבה בה הוא נמצא. לאחר האינטק, את כל החומר אני מעבירה באופן מתומצת לצוות הרב מקצועי של היחידה. יחד אנחנו בונים את ציר הזמן של בני. זאת דוגמה לציר זמן של אחד המטופלים ביחידה. אנחנו מציינים נקודות מפתח בהיסטוריה האישית שלו, קשיים מרכזיים, מידע רפואי ועוד. מטרתנו היא להתחיל לפענח את המקרה. הזמנו את בני, אחיו וצוות ההוסטל לפגישת הערכה עם צוות היחידה. מדובר במודל הערכה קליני ולא באבחון רשמי. איש צוות אחד מוביל את הדיון וכל אנשי הצוות נמצאים ומתרשמים באופן ישיר. במקרה של בני, מנהלת היחידה הובילה את המפגש. בנקודות מסוימות ביקשנו מהמלווים לצאת כדי שנוכל לשוחח עם בני לבדו ולהתרשם מהדינמיקה בין כל הנוכחים. לאחר הפגישה אנחנו דנים בינינו וכותבים את התרשמותנו. שבוע לאחר המפגש, גליה ואני יצאנו לתצפית בהוסטל של בני. במהלך התצפית בחנו את הקשר של בני עם הדיירים ועם צוות ההוסטל. שוחחנו עם המדריכים והתרשמנו מהמקום. לאחר התצפית איבנו את המידע שאספנו. כל חבר צוות תרם מנקודת מבטו המקצועית בנוגע לכוחות של בני, סיבות אפשריות לקשייו, ומתוך זה גזרנו דרכי סיוע אפשריות. זימנו לשיחת משוב את צוות ההוסטל ואת המשפחה. מסרנו את התרשמותנו והצענו תוכנית התערבות. בני היה מוכר למרפאת בריאות הנפש בקהילה. אך עם הכניסה ליחידה, הטיפול עבר לדוקטור מייק סטבסקי, הפסיכיאטר שלנו. הוא החל לפגוש את בני אחת לשבועיים, והבחן כי הוא סובל מסכיזופרניה, בנוסף למוגבלות השכלית. בני החל לקבל טיפול תרופתי בהתאם. צוות ההוסטל הביע רצון להבין לעומק את מחלתו הנפשית של בני. גליה, פסיכולוגית היחידה, יחד עם דוקטור סטבסקי, ערכו עם צוות ההוסטל 5 מפגשי הדרכה פסיכו-חינוכית. המפגשים התמקדו בהבנת מצבו הנפשי של בני, זיהוי תסמינים הקשורים למחלה, ניתוח של הטריגרים להתפרצות ומציאת דרכי התמודדות. לאחר הגיעה הראשונית, עקב הטיפול התרופתי, החל תהליך עם חווה, מנתחת ההתנהגות. היא ערכה מספר תצפיות ובעקבותיהן נעשה ניתוח מעמיק של דפוסי ההתנהגות של בני. היא בנתה תוכנית שמטרתה הפחתת התפרצויות זעם והגברת שיתוף פעולה. חווה דרגה התנהגויות מטרה לשינוי ובחנה מחזקים שישמשו לעבודה איתו. התוכנית הופעלה באמצעות הדרכה לצוות ההוסטל והנחיית חונך שעבד מול בני.
שפי, מנהלת היחידה, שהיא מטפלת משפחתית, ערכה מפגשים עם אחיו של בני. לבני שני אחים המהווים אפוטרופסים בעקבות מות הוריו, ואח נוסף הלוקה במוגבלות שכלית חמורה ושוהה במעון. במפגשים עלו תכנים הקשורים לדינמיקה המשפחתית בעבר ובהווה. כמו כן, הטיפול עסק בהבנת מצבו של בני ופיתוח דרכי התמודדות מותאמות. אונגי, המרפאה בעיסוק, יצאה לתצפית בהוסטל. הבחנה שחלק מההתפרצויות של בני מתרחשות מול גירויים מסוימים, עקב קשיים בביסות החושי, והדריכה את הצוות בנושא. למשל, בני נטה להתפרץ כאשר היה רעש. לכן היא המליצה להכניס אותו ראשון לחדר האוכל, כדי שהמעבר למקום רועש יהיה הדרגתי. המסקנות מעבודתה של אונגי שולבו בתוכנית ההתנהגות שבנתה חווה. כעובדת הסוציאלית של היחידה, אחד מתפקידיי הוא לעבוד קייס מנג'ר. הייתי בקשר רציף עם העובדת הסוציאלית של ההוסטל וגורמי טיפול אחרים בקהילה, עמם נפגשתי מפעם לפעם לשיחות מעקב ועדכון. לאורך כל ההתערבות, צוות היחידה דן במקרה יחד בישיבות צוות שבועיות. למדנו שכוחה יש של היחידה אינו רק בשל עבודת הצוות הרב מקצועי, אלא בכך שאנחנו חושבים ופועלים יחד. השלם במקרה זה עולה על סך על הקו. החשיבה המשותפת מאפשרת הבנה מעמיקה של המתרחש ומציאת פתרונות מותאמים ומגוונים. במהלך שנת ההתערבות, מצבו הנפשי של בני השתפר והתקפי הזעם פחתו. במקביל, ניכר כי נבנתה יכולת טובה יותר, הן של צוות ההוסטל והן של הקהילה, של המשפחה, להבין את בני, להכיל אותו ולהעניק מענים מותאמים לצרכיו המיוחדים. אחת המטרות החשובות של היחידה היא יצירת תהליך של capacity building, העצמת יכולת הקהילה להעניק טיפול מיטבי לפונה, ולא להפוך בעצמנו להיות הגורם המטפל העיקרי. לאחר שהושגה מטרה זו, ניתן היה לסיים את הטיפול במקרה. זימנו את משפחתו של בני וצוות ההוסטל לשיחת סיכום ומשוב הדדי, ובני שב לקבל את הטיפול הפסיכיאטרי בקהילה. בני הוא אחד מתוך 120 מטופלים ומשפחותיהם שעברו ביחידה עד כה. היחידה הוקמה בשנת 2009 ופועלת במתכונת של יומיים בשבוע. אנחנו מקבלים ליחידה מטופלים מכל גיל, כשצעיר הפונים עד כה היה בן 5 והמבוגר ביניהם בן 60. עכשיו גליה תספר לכם על קשיים ודילמות לאורך הדרך. טוב, אז כמו שראיתם, אנחנו עובדים בממשקים רחבים, עם צוותים של מסגרות דיור, מסגרות תעסוקה, בתי ספר וכמובן המשפחות. אנחנו תלויים באיכות שיתוף הפעולה עם הגורמים השונים הללו. למסגרות השונות האלו יש צוותים טיפוליים שלהם, לפעמים מקביל לנו בחלק מהמקצועות. לא פעם הדבר מעלה קשיים. ההתערבות שלנו יכולה להתאפס כביקורת או לעורר איום, וזה עלול להקשות על שיתוף הפעולה עמנו. בנוסף, חשוב להבהיר כי ההתערבות שלנו דורשת עדכון מתמיד של כל מי שמקיף את המטופל, ולא פחות חשוב להיות מעודכנים במתרחש איתו. זה אולי נשמע פשוט, אבל בפועל זה מאוד מורכב. למדנו שהפתרון הוא תמיד תקשורת. כשפועלים מתוך תקשורת רציפה וכבוד הדדי, ניתן להגיע לשיתוף פעולה מיטבי במרבית המקרים. חשוב שתהיה חלוקת תפקידים ברורה, בעיקר כשיש במערכות תפקידים זהים או מקבילים לאלה שלנו, וללמוד לעבוד יחד. אז מי הלקוח שלנו? ברור לנו מי הלקוחות העיקריים שלנו, לתמיד המטופל והמשפחה שלו. לצד זאת, אנחנו עובדים עם צוותים מקצועיים בעלי ניסיון רב. מחד הם קולגות ושותפים לעבודה. מאידך הם גם מקבלים הדרכה על ידינו, מה שהופך אותם גם ללקוחות שלנו. זאת מערכת יחסים עדינה ומורכבת. אנחנו משתדלים לא לבוא כיודעי דבר או עם הנחתות של רעיונות, אלא כצוות חשיבה שבא לסייע וליצור יחד פתרונות. אנחנו משתדלים להבין מה כבר נעשה, איפה הקשיים ואיכן ניתן לעזור. ניתן דוגמה לקושי שכזה. אנחנו, לא קורה הרבה פעמים שאנחנו נוצאים לתצפיות, בבתי ספר, מסגרות, ועולים כל מיני קשיים. למשל, אנחנו יכולים לראות קושי של איש צוות שמתמודד עם אחד המטופלים שלנו. אנחנו חוזרים ליחידה וההורים רוצים לשמוע מאיתנו איך הייתה התצפית, איך התרשמנו. מצד שני, זאת מסגרת שפתחה את שעריה בפנינו, נתנה בנו אמון, ואנחנו רוצים להישאר איתה ביחסים חיוביים.
בנוסף, חשוב לנו לא לערער את היחסים בין ההורים וצוות בית הספר. ניתן לראות שאנחנו נמצאים בצומת גדולה מאוד של מעבר מידע רגיש. אין פתרון יחיד, ובכל פעם אנחנו מנסים לנהוג באופן שמיטיב עם המטופל. קרה למשל, לדוגמה, שהבנו בדיעבד כי ההמלצות שלנו היו מרוחקות מהשטח. למשל, קרה מקרה שבו בנינו תוכנית התנהגותית במסגרת העסוקה של מטופלת שהתקשתה לעבוד בקבוצה. המלצנו כי תעבוד בחדר שקט, ובהדרגה התווספו משתקמים נוספים לעבוד עמה. התוכנית פעלה יפה, אך לבסוף הופסקה על ידי המסגרת. הם הרגישו כי התוכנית מיטיבה עם המטופלת, אך פוגעת בתוכניות השיקום של החניכים האחרים. אבל אין לנו רק אתגרים מבפנים, אלא גם לא מעט אתגרים מבחוץ. הסיכון להתפתחות הפרעה פסיכיאטרית בקרב אנשים מוגבלות שכלית מוערך בכ-25-40%, שכיחות גבוהה בהרבה יותר מאשר בקרב האוכלוסייה הכללית. למרות שמדובר בפלח אוכלוסייה גדול שנמצא במצוקה, הנושא של הבחנה כפולה לא זוכה ליחס מקצועי מעמיק דיו, הן מבחינת מחקר והן מבחינת הפצה של ידע ושירותים. יש הרבה ידע על לקויות קוגניטיביות והרבה ידע על לקויות נפשיות, במסגרות שמתמחות במתן שירותים לשתי אוכלוסיות אלו. אבל חסר איגום ידע, ואין כמעט מענים מותאמים לאנשים עם הבחנה כפולה. בדצמבר 2014 התבשרנו שהיחידה בסכנת סגירה. במשך 7 שנות קיום היחידה היא מומנה על ידי גורמים פרטיים. כמו פרויקטים אחרים בבית איזי שפירה, הכוונה הייתה לפתח מודל שנותן מענה מותאם לאוכלוסייה מיוחדת, ובהמשך להופכו לשירות ציבורי שמומן על ידי משרדי הממשלה. עם הזמן נוצרו קשרי עבודה עם גורמים במשרד הבריאות, אך מסיבות שונות התהליך לא התקדם. התורמים הפרטיים הפסיקו את המימון והוחלט על סגירת היחידה. החלטנו לצאת למאבק ציבורי על קיומנו. גייסנו את משפחות המטופלים, פנינו לאמצעי התקשורת וקיימנו פגישות עם בעלי תפקידים שונים במשרד הבריאות ובכנסת. בסופו של דבר, משרד הבריאות העביר ליחידה סכום כסף שאפשר את המשך הפעילות לזמן מה. עם זאת, החודש נכנסה לתוקפה הרפורמה, שבה האחריות לשירותי בריאות הנפש עוברת ממשרד הבריאות לקופות החולים. כעת אנו זקוקים להסדר ומימון שירותי היחידה על ידי הקופות. ערכנו מפגשים רבים נציגי קופות החולים, אך העניין עדיין לא הוסדר, והמשך קיום היחידה תלוי בכך. אז תחזיקו איתנו אצבעות. אז מה החזון שלנו? החזון שלנו מדבר על הכרה בכך שאוכלוסייה מיוחדת זו, של אנשים בעלי הבחנה כפולה, זקוקה למענה מותאם, מדויק ומונגש לצרכי המיוחדים. מענה כזה דורש משאבים, התמחות, פיתוח ידע ומחקר והפצתו. לשם כך פעלנו מספר שנים על מנת להפוך ליחידה מתמחה. אנחנו שואפים כעת ללמד, להכשיר וללוות הקמת יחידות דומות במרכז הארץ ובפריפריה, ובעצם לא לאפשר מתן שירות כזה רק אצלנו במרכז. אני שמחה ומתרגשת לספר שבדיוק לפני כמה ימים קיבלנו הודעה ממשרד הבריאות שמכיר ביחידה שלנו כשירות רפואי מתמחה. יש בכך הצהרה של קובע המדיניות להתחייבות למתן מענה רחב ומותאם לאנשים עם הבחנה כפולה. זהו ציון דרך משמעותי נוסף בדרך להגשמת החזון שלנו. תודה על ההקשבה.